סגן אלוף בדימוס אלי דקל, ראש מחלקת מודיעין שטח לשעבר באמ"ן, שלום. שלום לדוקטור אורי מילשטיין. אנחנו מקיימים סדרת שיחות על נושא מצרים היום, והשיחה הנוכחית תהיה על הצי המצרי היום. בבקשה. אוקיי. הרקע לשיחה, רק שנייה, זה קצת מסתיר אותנו, נזיז את זה לאיזשהו מקום. הרקע לשיחה הוא שמאז שהנשיא סיסי תפס את השלטון במצרים, מצרים עוברת תהליך מואץ של התחמשות, ובתוך התהליך הרחב שכל הצבא שותף לו, חיל הים יש לו נתח מרכזי בתקציב של הרכש מחול. זה דבר שיש עליו מעקב, מה שקורה בתוך המדינה, לי לפחות אין כלים לדעת על מה הולך הכסף, אבל מה שקונים בחוץ ומה שמתפרסם בחוזים, אני לא יודע אם אני יודע הכל, אבל אני יודע לפחות משהו. אז 30% מהתקציב בתקופה שלו, שזה בערך 12 מיליארד דולר, הולך על קניית אמצעי לחימה ימיים. אבל אתה כיודע, כידוע לך, אני עוסק בתשתיות, וחוץ מקנייה של הכלים, מצרים גם בתקופה הזאת היא בנתה 8 נמלים צבאיים גדולים, שזה כמעט היא הכפילה את מספר הנמלים שהיה לה, מ-10 ל-18. זה גידול של 80%. נמל זה סיפור מאוד מאוד יקר, הערכה של מומחים, לא שלי, זה מיליארדי דולרים, מיליארדים עולה לבנות נמל, ובהערכה זהירה, רק בסיפור הזה של הבניית הנמלים, היא השקיעה עוד 30 מיליארד דולר. עכשיו, במקביל, בתקופה הזאת גם נבנו 16 נמלים אזרחיים. עכשיו, משום מה, בנושא השיח הציבורי על מצרים, שהוא די דליל, אפשר להגיד אפילו דל מאוד, בכל התחומים, כולל במרכזי מחקר מכל הסוגים, עיתונאות, כל מה ש... אתה מדבר על ישראל, לא על, על המערב. מה שקורה במערב, אין לי מעקב, אני מדבר על מה שקורה בישראל, אז הנושא המצרי כמעט לא נדון בכל כלי התקשורת למיניהם, אבל מהמעט שנדון, אז הנושא הצי המצרי ממש לא קיים, וזה למרות שיש לכאורה מרכז למחקר מדיניות ואסטרטגיה ימית בחיפה, בראשותו של הפרופסור שאול חורב. המרכז הזה מוציא ניירות, הנייר החשוב שהוא מוציא זה משהו, מין הערכת מצב שנתית ימית. זה משהו, כל שנה הוא מוציא, זה מסמך של מאות עמודים, ואם אתה תעשה איזשהו מחקרון ככה של כל הפרסומים של המרכז החיפאי, אתה תופתע לראות ש... הם מדברים על כל מיני נושאים חשובים, אבל לא על מצרים, או כמעט לא על מצרים. היא בדרך כלל מוזכרת כלאחר יד באיזה, בעמוד 552, ולא זוכה לאיזשהו מקום חשוב. וזה למרות ההתעצמות חסרת הפשר, שהיא לא רק חסרת פשר לעזורנו. גם בעולם כולו התעצמות כמו של מצרים היא... דבר שאין לו, עד כמה שאני יודע, אח ורע בציים בעולם. אז אולי לגבי העולם אני קצת טועה, אבל ודאי שזאת תופעה חריגה. אז אני, בשיחה הזאת, אני רוצה קצת לדבר על הצי המצרי, לראות מה קורה ובעיקר לאן זה הולך ולמה זה מיועד. ובכן, בטבלה שמשמאל יש רשימה מלאה של כל הרכש המצרי
אני לא אפרט אותה, כל מי שמתעניין שיעצור את השיחה, ביוטיוב ניתן לעצור ויקרא ויתעניין בכל הפריטים, מה עלה, מה קנו, מה סופק, מה לא סופק. ואני רק אסכם בקצרה את כל הרכש הרב שהם עושים. הם בתקופה הזאת של מאז 2013, יש להם 8 צוללות, הם קנו 4 ושיפצו 4. כשאני אומר שיפוץ של 4 צוללות, זה ממש כאילו לבנות אותם מחדש. חוץ מהשלד לא נשאר כלום. זה צוללות סיניות, והשיפוץ נעשה בארצות הברית, ממש שיפוץ יסודי. הם רכשו 16 פריגטות, 16 ספינות טילים, 2 נושאות מסוקים, הצטיידו בטילים מכל הסוגים, מביניהם טילים שא' הוכרחו כבר בצה"ל במלחמת לבנון השנייה כטיל יעיל שפגע בסטיל שלנו. הטיל היעיל הזה יחונט, מככב גם היום עד כמה שאני יודע במלחמת רוסיה אוקראינה, זה טיל מאוד מוצלח ומאפשר לדוגמה למי שנמצא באל עריש לפגוע בכל ספינה שמגיעה או יוצאת באשדוד, וסתם ככה בין היכולות הטכניות שלו. בכל מקרה הם הצטיידו מכל הסוגים האפשריים, ובנוסף לזה מצרים מאז 22 מנהלת משא ומתן על רכישה של עוד 6 צוללות, הפעם מדגם ברקודה, בעלות של עוד 5 מיליארד יורו, העסק לא נחתם, אבל אני יודע שהוא מתנהל. מה שמאפיין את ההתעצמות, לאו דווקא בצי, של כל צבא מצרים, שמצרים מאז 2008, זה לא החלטה של הנשיא סיסי, זה החלטה של הנשיא מובארק, מצרים משתדלת לקנות את המיטב שיש בשווקי העולם להציע. לא עוד קניית גרוטאות כמו T-34, T-60, 54, כל מיני דברים שהמעצמות פלטו ומוכרות את זה בזול. הם עכשיו הולכים, אם הם קונים משהו, משתדלים שזה יהיה המיטב של הבסט, הטוב ביותר שיש. ב', הם משתדלים, למרות המעמסה התחזוקתית, שאין ספק שהיא קיימת, למרות זאת הם משתדלים מאוד לגוון את מקורות הרכש. הם לא רוצים להיות במצב שבו הייתה מדינת ישראל כל פעם נתונה, וגם היום אני חושב יכול להיות נתונה, שהספק המרכזי לאמור ארצות הברית יכול לסגור את הברז. ארצות הברית כבר עשתה לנו כמה פעמים את התעלול הזה, שאתה באיזשהו שלב ההתנהלות שלך לא מוצאת חן ביניהם, ואז הם לא מספקים. מצרים לכן קונה הכל מכולם, מכולם, מהגרמנים ומהצרפתים ומהרוסים. כמו כן, מצרים משתדלת כמה שהיא יכולה לייצר בעצמה כלים, כך למשל, היא מייצרת את הטנק האמריקאי. עוד דבר שמצרים משתדלת בכל התחומים, היא משתדלת לייצר לעצמה מלאים שיקטינו את תלותה בכל מיני מעצמות בעולם אם מחר תהיה מלחמה. לא עוד מדינה שזוכת על 4 שיספקו לה כזה או כזה. אז לדוגמה, יש להם מחסני טנקים חוץ מהסדיר של עוד 2,000 טנקים. יש להם נגמשים במחסנים לפחות 3,000, ככה בספר שיהיה, וכן הלאה. ואז אם תהיה איזה מלחמה, הם ישתדלו, לא יהיה אני חושב גורם בינלאומי שיכול לייצר וטו על המשך המלחמה, בגלל שיש להם מלאים, וזה חשוב מאוד. עכשיו, אחרי כל מסע הרכש האדיר הזה, זה קידם מאוד את מצרים, את מעמד הצי המצרי בעולם. הטבלה שלפניכם מראה א' את העוצמה הכללית של מצרים בכל
מתוך 130 מדינות בעולם, אז הצבא המצרי בעוצמתו הוא במקום ה-14, לעומת נניח צה"ל, זה על פי המכון מחקר Global Firepower, ישראל נמצאת במקום ה-18. אבל אם מסתכלים על הציב, שזה הנושא של השיחה היום, אז מצרים, הצי המצרי הוא במקום ה-13 בעולם. לקבל השוואה, ישראל במקום ה-44. היריבה לכאורה של מצרים בנושא הצי בים התיכון זאת טורקיה, היא לא יריבה כל כך, אבל על זה נדבר בהמשך. היא נמצאת הרחק, הרחק, הרחק מאחור במקום ה-21. אם בוחנים את ההתעצמות הגדולה הזאת של הצי יחסית לציים שבעולם, אז כפי שאמרתי, הוא במקום ה-13, זה הצי השני בחוזקו בכל הים התיכון, גם הים התיכון, המקום הראשון היא איטליה. הצי המצרי הוא השני בגודלו מכל המדינות המוסלמיות בעולם. המקום הראשון זאת אינדונזיה, ולצי המצרי יש עדיפות מוחלטת בים האדום. למעשה, אנחנו איבדנו מאז הסכם השלום את יכולתנו להשפיע כלשהו מבחינת צבאית, להשפיע על הים האדום. כל הים האדום בשליטה של הצי המצרי, וצהל עד כמה שאני יודע הרים ידיים בתחום זה, ואין לנו כמעט צי באילת. זה קרב אבוד ממילא, אין לנו יכולת להתמודד על 1,000 קילומטר שהם שולטים. אז זה מקומו של הצי בעולם ובאגן הים התיכון. ואז אני מגיע לשלב השני, שזה לא פחות חשוב, אולי מבחינתי יותר חשוב, וזה נושא בניית התשתיות. ברגע שאדם קונה נשק, אז זה יכול להיות לכל מיני שימושים, להגנה, להתקפה. יש כאלה אומרים, אדם קונה נשק רק כדי להוציא את העיניים לשכנים שלו, שיראו איזה ג'יפ חדיש ומחודש יש לאשתי שנוסעת לסופר עם הג'יפ ה-4 על 4. אז גם נשק אפשר להגיד, אני קונה נושאת מסוקים, לא בגלל שהאשתי זה מאויבים או מלחמה, אני קונה בגלל שלהוציא את העיניים לכולם, שיראו כמה אני עבדאי, כמה הנבוט שלי גדול. ולכן בניתוח טוב להבין מגמות של צבאות, זה הניתוח של התשתיות. איפה הם בונים תשתיות, והאם הם בכלל בונים תשתיות לדברים האלה. שאם אתה לדוגמה רק רוצה להראות לכל באי העולם את גודל הנבוט שלך, אני לא בטוח שבמצב כזה אתה בונה 8 נמלים. ואני רוצה להזכיר שמדינה מצרים מאז ומעולם, ובמיוחד בתקופתו של הנשיא סיסי, שיש לו המון יתרונות, אבל בין היתר יש לו חיסרון שהוא פזרן והוא מחלט כספי המדינה לכל עבר, אין להם גרוש בחיים, והוא הולך ובונה 8 נמלים בהשקעה של 30 מיליארד דולר. זה מראה את הכיוון שאליו הוא חותר. ובכן, מצרים, מאז שסיסי עולה לשלטון, בונה בפועל 24 נמלים, 8 מתוכם צבאיים והיתר אזרחים. הצבאיים זה באדום והאחרים הם בירוק. אם אנחנו קצת מנתחים את הצבאיים, מתברר שכל 8 הנמלים הצבאיים בנייתם הסתיימה, וכולל גינון ופרחים בשער הבסיס ומה שאתה לא רוצה. לעומת זאת, מבין ה-16 נמלים האזרחיים, רק 3 למעשה עובדים, כל היתר או שהם בהפסקה מוחלטת או שמדשדשים, בקיצור עוד עובדים עליהם. זה מראה מבחינתי בצורה ברורה איפה העדיפות, על מה שמים את הכסף. דבר ראשון,
נמלים צבאיים. כל היתר זה טוב, זה נחמד, עובדים על זה, אבל זה לא דחוף. אם אנחנו נצייר גרף מכל הבנייה של הנמלים, אז כפי שאמרתי, יש 24 נמלים. השמונה הצבאים, כולם, בנייתם הסתיימה, ולעומת זאת, האזרחים מדשדשים ככה. אתם רואים את קצב הבנייה, איפה שמים את הכסף ומתי שמים את הכסף. עכשיו, זה לא מספיק שאתה בונה נמלים, ואתה רואה שנניח ב-2013 התחילו לבנות נמל במקום שמעולם לא היה בנמל, גם לא בימי קדם. מקום סתם שנבחר על פני המפה. זה לא מספיק מה שאני רואה בצילומי לוויין שעכשיו התחילו לבנות נמל. כלומר, אני רואה דחפורים וזה. חשוב לדעת מתי נפלה ההחלטה לבנות נמל. ואני בהתייעצות עם מומחים, אני חושב שהם מומחים גדולים אפילו, ממש, אחד מהם ממש בונה נמלים גדולים בעולם, הוא יושב בארצות הברית, מתברר לי ככה, שאם אתה מחליט היום לבנות נמל, במקום שמעולם לא היה בו נמל ואתה לא יודע, אין לך שום מחקר יסוד על זה, מרגע שאתה מחליט עד שמגיע הטרקטור, כל התכנון זה לפחות 5 שנים. אתה צריך לדעת את הזרמים ואת הרוחות ולדעת את העומק במדויק בכל מקום, וכל זה לוקח זמן וכן הלאה. לעומת זאת, אם אתה נגיח את נמל חיפה שהוא מוכר ואתה מחליט להרחיב אותו צפונה או דרומה, אז סביר להניח שרוב הנתונים של הרוחות וכן הלאה הידועים, ואז בניית נמל ממקום שיש עליו נתונים קודמים, מתברר שזה לוקח כ3 שנים, זה על פי הערכת שני המומחים עמהם אני נועצתי. עכשיו, אם ככה אתה עובד בשיטה הזאת, מתברר שהנמלים שסיסי התחיל לבנות מיום כניסתו לתפקיד, ההחלטה נפלה אי שם או ב-2009 או 2010 וכן הלאה, ולכן אם אני חוזר לשיקופית הקודמת, העמודה בצד ימין מראה מתי נפלה ההחלטה לבנות נמל כזה או אחר, ומתברר בשיטה הזאת של החשיבה, שאתה לוקח בחשבון את זמן ההחלטה והתכנון, מתברר שההחלטות להעצים את הצי המצרי הם לא החלטות של הנשיא סיסי. הנשיא סיסי לא יכול להיכנס לתפקיד ב-2013 ולהתחיל לבנות נמל. צריך לדעת איפה, כמה, למה, מה העומק. קיצור, ההחלטות נפלו רובן ככולן בימיו של מובארק, אולי גם מורסי, תלוי, יש כאן את התאריכים. אז מה עולה מכל זה? הנושא הזה מאוד חשוב להמשך. מתי נפלה ההחלטה להעצים את הצי? ודרך אגב, אם תעשה מחקר כזה, גם לגבי כוחות היבשה וגם האוויר, גם שם ההחלטה העקרונית, האסטרטגית, להעצים את צבא מצרים, להוציא אותו מצבא של גרוטאות לצבא מודרני ששואף להגיע למקום גבוה בעוצמתו בעולם, זו לא החלטה של הנשיא סיסי. סיסי הוא מגשים נאמן ויעיל של ההחלטה, וההחלטה היא מסוף ימיו של מובארק, להעצים את צבא מצרים. יש לו עוד החלטות, אבל כרגע אנחנו מדברים בנושא הימי. עכשיו, כפי שאמרתי, מצרים מונה 8 נמלים, 3 מתוכם עם תוכנית אדריכלית זהה. כלומר, מהנדס, אדריכל, סרטט איך אני רוצה לראות את הבסיס, ואז בהתאם לפני השטח מפזרים את הבניינים וכן הלאה. כמובן שהים משפיע, הרוחות משפיעים, השובר גלים בנמל אחד לא זהה לשני, אבל המרכיבים הבסיסיים של
של הנמל נמצאים. אחד הנמלים נבנה במערב, מערב, מערב מצרים, סמוך לגבול הלובי. הנמל נקרא השלישי ביולי, וזה המועד של ההפיכה שעשה סיסי בשלטון. ההחלטה לבנות את הבסיס הזה, לבנות במערב מערב מצרים, במקום של no one and nowhere, אין שם כלום באזור הזה, נפלה כנראה ב-2012. התחילו לבנות ב-2015, אמרתי 5 שנים תכנון, והוא נחנך ביוני 2021. אז מה יש בנמל כזה? יש בו המיטב של מה שיש בטכנולוגיה, זה בעניין המפקדה למשל. יש כאן כמה תמונות שמדגימות מה זה בסיס עם תכנון, כמו חדר המבצעים המרווח, מרכז ההדרכה של הבסיס, ואולם כינוסים ל-700 איש בבסיס, משרתים מהבסיסים המודרניים החדשים כ-5,000 קצינים וחיילים. אבל אני אמרתי שבונים 8 נמלים, גם יתר 8, סליחה, יש כאן עוד קצת תמונות שממחישות את הבסיס המודרני. שימו לב, זה כביש פנימי בתוך הבסיס, זו אוטוסטרדה עם 6 מסלולים. ככה בונים לתפארת מדינת מצרים והאומה הערבית. תראו כאן את הרציף. זו השורה הארוכה והאינסופית של מבנה המגורים של החיילים. יש כאן רק חיילים, אולי גם בדה, 4,000 חיילים. אז כפי שאמרתי, אלה הם 3 בסיסים, אבל נבנים עוד 5, והחמישה הנוספים אמנם הם לא בתוכנית האדריכלית הזו, אבל מדובר בבסיסים גדולים מאוד, ולא נופלים מבחינה מבצעית משום בסיס חדש. אני אסביר את עצמי. בסיס ימי, מודדים את הגודל שלו באורך הרציף, כמה אוניות יכולות לעמוד במקביל ברציף. הבסיסים החדשים, מה שמאפיין אותם, שהרציף המרכזי הוא קילומטר, 1,000 מטר בסיס רציף. רציף כמובן צריך להיות עמוק, 17 מטר, מוגן עם שוברי גלים, כל מה שצריך. והנה אנחנו רואים את הבסיס המרכזי של אלכסנדריה, שהוא קיים אני מניח כבר 2,000 שנה, כאן יש נמל, ברס אל טין באלכסנדריה. אז רואים כאן 2 צילומי לוויין, אחד לפני שסיסי עלה לשלטון ב-2013, ובצילום העליון רואים את הבנייה חסרת הפשר מחוץ לשובר הגלים הישן של אלכסנדריה, שקיים אני מניח בחלקו לפחות ממלחמת העולם השנייה. מחוץ לזה ייבשו ים בקטע הגדול הזה, בנו עוד שוברי גלים, יש כאן נמל מרווח 2,000 מטר. הנמל הזה יש לו 2 צדדים, כן, חלקו הקטן בתוך שובר הגלים הישן באזור הזה, זה ים שיובש. ובקיצור, גם הבסיסים החדשים שנבנים הם בסיסים לכל דבר ועניין, ובהם לפחות, זה הדגש, רציף 1,000 מטר מבחינת חיל הים, זה מה שחשוב. אז אמנם אין כאן עדיין, המבנה חוץ עוד לא נבנו, האוניות כבר עוגנות, הנמל כשיר לתפקד, מה שצריך נמל זה רציף ומים עמוקים ושובר גלים שיגן על האוניות בנמל, זה קיים. המבנים וכן הלאה ייבנו בהמשך, זה לא מפריע לנמל. אז זה דוגמה
של אחד מחמשת הנמלים הנוספים, ולא כמו כמה אנשים יש בציבוריות המחקרית עלק שיש בישראל, שאומרים, מה שאחרים שנבנים זה סתם דברים קטנים, אלא אנשים עיוורים שבחיים שלהם לא ראו תצה, מפטפטים את עצמם לדעת בשטויות ובדברי הבל. עכשיו אני מגיע לנמלים האזרחיים, החידש מביניהם זה הנמל, הנמל שנבנה באל עריש. התחלה של עבודות הבנייה התחילה בימי מובארק, גם עבודות בפועל, אבל ההחלטה נפלה ב-2009, הופסקה, הנמל הזה הולך ונבנה כבר, לא יודע, צריכים לעשות חשבון, 12 שנה כבר בונים אותו. התוכנית היא לנמל גדול מאוד. מה שעושים כרגע זה חצי מהתוכנית, עושים את האגף הזה. ובשנתיים האחרונות משום מה העסק קיבל תנופה ועובדים כאן ברצינות על הנמל הזה. ושאלה גדולה, הנמל הזה, לאיזה רשימה להכניס אותו? האם נכניס אותו לאזרחים, כמו שהעיתונות המצרית מפמפמת כל הזמן, או שנכניס אותו לרשימה הצבאית, משום שאין כאן שום סיבה בסיני, באל עריש, לבנות נמל גדול כזה. היה כל הזמן נמל. הדבר היחידי שמייצאים ממצרים, מסיני, זה קצת מלט. אז בשביל מלט לא צריך להשקיע 10 מיליארד דולר בשביל לייצא כמה פירורי מלט, וזה ברור שזה לא בשביל מלט. אז אני לא, כרגע לא יכול לקבוע במסמרות האם זה יהיה צבאי, האם זה יהיה אזרחי, או שילוב ביניהם. כלומר, איזשהו קטע מהרציפים של הנמל ישמש את צבא מצרים, והקטע השני ישמש לחיים אזרחיים. בכל מקרה, גם היום בנמל שקיים כיום, יש אוניות צבאיות, אבל אלה אוניות קטנות, בדרך כלל זה אוניות משמר, דברים שכאלה. אבל אני יודע למשל שנושאת המסוקים מתאמנת הרבה באזור הזה. אז יש כנראה מחשבות צבאיות לאזור, אז מבין ה-16 הנמלים האזרחיים, אולי אפשר להוסיף עוד נמל צבאי, ואז יש 9 נמלים צבאיים. אולי. עכשיו אני רוצה קצת לסכם את העניין הזה של בניית התשתית. אני אמרתי שבונים גם 16 נמלים אזרחיים, וצריך להבין, מבחינת חיל הים, כל נמל שהוא טוב לחיל הים, הדרישות של צי הן דרישות מעטות. אתה צריך רק מעגן בעומק מתאים, במקום שאתה יכול איכשהו לתספק אונייה, להביא לה דלק, להביא לה מזון, אולי להוריד פצועים, דברים שכאלה. ממש מינימליסטי. לעומת זאת, אם אתה רוצה לבנות נמל אזרחי, אתה צריך להשקיע הרבה מאוד במתקני חוף, בדרך כלל מתקני פריקה, מנופים מתוחכמים. אין דברים כאלה בנמלים צבאיים. יש כמובן מנופים של להעמיס את הפצצות, אבל אלה דברים קטנים וחסרי משמעות. ולכן, צריך לקחת בחשבון מבחינה של תכנון צבאי, לא 18 נמלים צבאיים, זה מה שיש היום למצרים, אלא להוסיף גם את כל הנמלים, או רובם המכריע, חוץ מנמלי הנפט, שהם כנראה לא מתאימים לצי, כמקום אפשרי לעגינה של אוניות צבאיות. זה לא רק תיאוריה שבו אתה אומר, תשמע, אני גם כל נמל אזרחי הוא גם טוב לצבא. יש סימנים ברורים בשטח. בונים בנמלים האזרחיים תשתיות צבאיות, כך שבמלחמה אם יהיה צורך, אז יתספקו בדלק ובתחמושת, בכל מה שצריכה אונייה, גם בנמלים אזרחיים. טוב,
אז זו עוד דוגמה של בניית נמל אזרחי או צבר של נמלים. זה אבו קיר, מקום גם כן היסטורי עם קרבות לאורך ההיסטוריה אין סוף. זה במזרח מצרים. זה צילום לוויין לפני התחלת העבודות 2013. מה שהם בנו כאן זה סט של שני נמלים גדולים מאוד. האחד צבאי, זה הנמל הצבאי שעוגנות בו היום אוניות מלחמה, והוא נמל לכל דבר ועניין גדול. ובנוסף החלק הזה שעכשיו עובדים עליו, שזה יהיה נמל אזרחי, מי שבונה את זה זה הסינים. עוד נקודה שכדאי לקחת בחשבון בחיל הים הגדול הזה, חיל הים המצרי זה חיל הים שהיסטורית כל השנים יש בו הרבה נחתות. היום בצי המצרי יש 36 נחתות מסוגים שונים, ובאלכסנדריה, שזה גם הבסיס המרכזי של הנחתות המצריות, יש מחנה שנקרא מוחמד נגיב. זה מחנה ישן שנבנה ב-1974, זמן קצר אחרי מלחמת יום הכיפורים. אבל המחנה הזה עבר מתיחת פנים בשנים האחרונות. נוספו בו כמה מבנים מכובדים כמו מרכז הספורט, מסגד לתפארת, אבל מה שנוסף לו, וזה מה שמעניין אותנו, זה שולחנות חול ענקיים. ומה אנחנו רואים בבסיס בשולחן החול שנבנה עכשיו ב-2017? במחנה מוחמד נגיב באלכסנדריה, שולחן החול של הדיוויזיה הממוקנת המשמשת את הבסיס הוא של סיני ורצועת עזה. זהו. שמה הדיוויזיה הממוקנת מתכננת בין היתר, אני מניח שיש לה עוד משימות, אבל היה להם מספיק חשוב למחנה שנמצא במערב מצרים לא להתכונן למערכה אלומה מול שדות לוב, לא, אבל כן בהחלט להתכונן וללמד את החניכים שנמצאים בבסיס איך להילחם בנחיתה ימית וגם שימוש יבשתי בסיני ובדרום מדינת ישראל. זה שולחן החול והאפשרות, והדיוויזיה הזאת היא דרך אגב עושה הרבה מאוד אימונים, כולל עם צבאות זרים, כולל עם אמריקאים, בהנחתה משולבת, מסוקים, משהו לתפארת כל צבא שיש לו כושר הנחתה גדול של דיוויזיה. אני אדבר על זה בהמשך בדרכי הפעולה האפשריות. עוד כמה מילים על ההדרכה. הצבא המצרי מאוד משקיע בהדרכה. יש כאן דוגמאות שממחישות איך נראה המכללה, כלומר להכשרת קצינים זוטרים ובינוניים. זה אחד מהכניסה הראשית למכללה הימית. אבל מה שיש בצבא המצרי, ואני לא חושב שקיים נניח בצהל, יש גם המכון הגבוה ללימודי ימייה. זה בית ספר לאדמירלים. בגלל שהצבא הצי הוא כל כך גדול, אז תראו איזה מבנים יש רק לקצונה המאוד בכירה שאמורה לפקד על חיל הים המצרי. וזה מגרש המסדרים, אתם יכולים לראות ולהתרשם מהעוצמה של חיל הים המצרי. אוקיי. אז עכשיו אנחנו יודעים שנבנה חיל גדול מאוד, ועכשיו כמובן השאלה למה? בשביל מה מצרים צריכה כזה צי גדול? אז אם אתם הולכים למרכז לחקר מדיניות ואסטרטגיה ימית, זה המכון למחקר שבאוניברסיטת חיפה בהנהלתו של פרופסור האלוף חורב, אז התשובה היא פשוטה. הם לא טרחו מעולם, עד כמה שאני ידוע לי, לספר לכם על הנמלים האלה,
הם מזכירים, שבונים בוודאי לא, אם הם מדברים על דברים רק שלושת הנמלים, קיצור, לא, הם לא עוסקים בתשתית, זה קטן עליהם, הם לא מתעסקים, אבל הם מתעסקים באסטרטגיה עמוקה של אנשים חושבים, ואז הם כותבים איזשהו מאמר על המים הכלכליים, שזה המים שבהם יש גז בים התיכון, ומביאים את ה... הם מביאים כאן המון נתונים לא נכונים, אני לא, זה לא המקום, ההרצאה הזאת היא לא, ביקורת על המכון המחקר, לכן אני לא מנתח כאן כל שורה שגויה, אבל אני מגיע לעיקר, שזה מה שהם חושבים שזה חשוב, והם אומרים ככה, שעתודות הגז עלו פי 8 בשנים האחרונות, זה עתודות דרך אגב שנמצאות במעמקי הים, אף אחד, מצרים אין לה גז כיום, היא קונה את הגז מישראל, אני רוצה להזכיר לכולם, ובמצרים יש חושך ברחובות בגלל שאין גז להאיר את הרחובות, אבל מה שכתוב במחקר זה ככה, למה הגז הזה, זאת סיבה הגיונית להתעצמות המסיבית של הצי המצרי בשנים האחרונות. מה לדעת המרכז למחקרים אסטרטגיה ימית? למה המצרים בונה להצי כזה? זה ברור, זה כל כך פשוט וקל להבנה. יש לה גז, גז זה רכוש. כל אדם שיש לו רכוש רוצה לשמור על הרכוש, אז הם בנו צי גדול של לשמור על הרכוש. זה הסבר. טוב, אפשר להתמודד עם ההסבר הזה. אבל יש עוד כמה כאלה שנותנים הסברים, ולמשל סרט הסברה מצרי שהפיק חיל הים המצרי ב-2017. מה מרכז ההדרכה המצרי רוצה להנחיל לקצינים והמפקדים בחיל הים המצרי היום, היום פירושו בתקופת שירותו, נשיאותו של הנשיא סיסי ב-2017. אז בסרט מדבר אדמירל יוסרי קנדיל, הוא היה ראש המודיעין הימי, מאז הוא עלה לגדולה, הוא גם העורך של סרט ההסברה, הוא מסביר ב-2017 את יעדי חיל הים. המטרה של המלחמה הימית עם ישראל הייתה, מדבר על יום כיפור, להשפיע על הכלכלה הישראלית, בכך הצלחנו הצלחה כבירה. ההוכחה לכך שבחודש נובמבר, בשיחות הקילומטר 101, הנרי קיסינג'ר אמר לנשיא סאדאת שהדבר החשוב ביותר לישראל הוא להסיר את המצור הימי בבאב אל מנדב, בחילופי שבויים. מה שהוא אומר דרך אגב זה נכון, המצרים במלחמת יום הכיפורים הצליחו לחסום לנו את השייט בים האדום, וישראל נותרה במצב שכמעט אין לה דלק, היה לה מעט במחסנים, הדלק אז הגיע מאיראן, הנתיב השייט בים האדום חסום על ידי המצרים, והדלק הולך ונגמר. מזל שהמלחמה הסתיימה, אנחנו באמת ביקשנו שיציר, אבל גם ביום כיפור הם ניסו לחסום גם את השייט בים התיכון, ניסו, אבל לא הצליחו, אני תכף אדבר על זה. עכשיו, מה אומר האדמירל אשרף רפאת, ראש המבצעים באותו סרט מ-2017? הוא אומר ככה, לחיל הים יש משימה עיקרית, והיא השגת שליטה על הים, המשמעות היא למנוע מהאויב שימוש בתחבורה ימית. לא להשמיד את הצי, למנוע שימוש בתחבורה, כלומר להטיל מצור על אויבי מצרים. עכשיו צריך רק לנתח מי הם אויבי מצרים שהצי המצרי מתכנן לצור עליהם. אז מה היה ביום כיפור? אנחנו יודעים מה היה ביום כיפור, הם חסמו כפי שאמרתי בצורה מוחלטת את השייט בים האדום, מקשו את מיצרי יובל על מנת למנוע את השימוש שלנו בנפט שאנחנו הפקנו מאבו רודס ומשדה הנפט הימי בלעים שאנחנו גינינו,
והם הפעילו ביום כיפור, תכננו להפעיל חטיבת נחתים בסיני, תוכנית שבסוף התבטלה, אבל חלק מהתוכנית המלחמה המצרית הישנה היה להשתמש כבר אז בהנחתה של חטיבה ימית, אותה חטיבה שנמצאת במחנות מוחמד נגיב מאז ומעולם, וחסימת נתיב השייט באזור קרטים. מה הסיפור? המצרים ידעו אז לפחות שיש לנו חיל אוויר חזק, הם אז לא ידעו שיש בעיות עם טייסים שכן רוצים, לא רוצים להישמע לממשלה, אבל אז הם חשבו שיש לנו חיל אוויר חזק, וידעו שחיל האוויר יכול, אם הם נסו לחסום את השייט, יכול לפגוע בה, ידעו שלנו יש צי קטן, תמיד היה לנו צי קטן, צה"ל מעולם לא התהדר באיזשהו צי גדול, אבל אמרו אנחנו נחסום את נתיבי השייט לישראל רחוק מישראל, כך שמטוסי חיל האוויר שאולי יכולים להגיע טכנית, אבל יכולים להגיע עם מעט חימוש ואין להם דלק לשעות, הם חייבים מיד לחזור לתדלק במרחב שבין קרטים לטוברוק. זה סוג של מיצר בים התיכון, כאן הם שלחו חלק מהכלים שלהם, הם שלחו את הכלים האלה לפני יום כיפור, מי שתיווך בכל הסיפור זה המרגל אשרף מרואן. הסיבה שאשרף מרואן היה לו יכולת לצאת ממצרים ולדווח לנו המלחמה, הוא לא היה לו אמצעי קשר לאשרף מרואן, זה בגלל שהוא נשלח על ידי הנשיא סאדאת להגיע לפני המלחמה למועמר קדאפי ולתאם איתו תאומים סופיים של הגעת השייט, כלי השייט המצריים לנמלים בלוב. הם הגיעו גם לפני המלחמה, הרעיון היה להביא עוד כוחו וצריך לתאם את זה, ואז אשרף מרואן נסע ללוב, משם הוא עשה קפיצה קטנה ללונדון וכל הסיפור אחר כך. אבל זה היה הסיפור של הסיפור, שהוא שיצא ממצרים, זה לתאם עם הלובים את חסימת השייט הישראלי במיצר שבין כרתים ללוב. כלומר זה חלום מצרי עתיק לחסום לנו את השייט. אז אני עכשיו מגיע לסיכום. אז למה הם מתעצים צריכים לראות את האויבים שלהם? יש כאלה שאומרים שלמצרים יש אויבת איומה, אתיופיה, שרוצה לחסום, לחמוס להם את המים. אנחנו דיברנו באריכות, בהרצאה לאתיופיה, כל מי שרוצה שיקשיב, לאתיופיה אין ים ואין סיבה לבנות חיל הים נגדה, מה עוד שרוב רובו של הצי המצרי נבנה בים התיכון, הים התיכון, לא בים האדום. אז זה לא האויב. וכמובן גם לא איראן, גם איראן נמצאת בדרום, ועובדה שרוב רובו של הצי ורוב התשתיות ורוב הנמלים, הכל, לא הכל, הרוב נבנה בים התיכון. וגם שם נמצא גם המערך הלוגיסטי של חיל הים המצרי. עכשיו יש איזה פתרון שראיתם, פתרון חובבני שלדעתי של חסרי דעת, שזה להגן על אוצרות הגז בים התיכון. אז באמת יש אוצרות של גז בים התיכון. איפה הבעיה? הבעיה שהאנשים האלה אין להם יומן. בזמן שנפלה ההחלטה לבנות את הנמלים האלה, לא היה גז בים התיכון. לא היה סיבה להתקוטט על הגז. לא היה סיבה לקבל החלטה ב-2010 לבנות 8 נמלים צבאיים. משום שאין גז, אין מה להתקוטט, ואז אין על מה להתגונן. מה עוד שרוב התקופה הזאת היא עד שסיסי תפס את השלטון, טורקיה, זאת שהם כל כך מפחדים ממנה, שהיא תחמוס את הגז שלא קיים באותם ימים, היא הייתה בת ברית של מצרים, אז בכלל דיברו על קשת מערבית, הברית הטורקית, סונית, ועוד כל מיני סיפורים ואגדות. בקיצור, זה אנשים שאין להם יומן, הם לא יודעים ולא חוקרים תשתיות ולא מבינים שהתשתיות והתעצמות הצי
ההחלטה נפלה ב-2008-2010, בלי שום קשר לגז, שאז היה טיפות בים התיכון, בוודאי לא כדאי להתקוטט עליו. עכשיו, גם אם עושים היום ניתוח של איפה יש גז באמת, לא שדות גז תיאורטיים שעוד לא התחילו להפיק, ואולי עוד 10 שנים הם יראו מהם איזה גרוש. שדות הגז, אלה שבאמת פועלים, שהם דרך כלל מעטים ומדלדלים, ולמצרים לכן נאלצת לקנות גז מאיתנו, לא בגלל אהבתה הרבה לכלכלה הישראלית, אז רובם נמצאים מאלכסנדריה ומזרחה. אין שום סיבה לבנות נמלים במערב, מערב, מערב מצרים. מה עוד שאם מצרים רוצה להתכונן למלחמה עם לוב, עם טורקיה, אז זה לא מספיק רק לבנות נמלים, צריכים לעשות עוד דברים, ועל זה אנחנו נייחד עוד שיחה בעזרת השם. אם ככה, מה שנותר זה של ההסבר שלי להתעצמות המצרית של הצי, זה לבנות יכולות למצור כלכלי על ישראל בים התיכון. אם אני מסכם את ההרצאה, ואם אני מנסה לשער מה הם המשימות של חיל הים המצרי היום, אז המשימה בראש ובראשונה שעליה הוא נבנה, זה להיות מוכנים למלחמה מול ישראל ולהיערך לניתוק נתיבי השייט אליה בים התיכון. משימה שנייה היא בהחלט אפשרית, להגן על הנכסים שיש למצרים בים מפני כל מי שינסה, אם מחר יוון תתהפך או לא יודע, מדינה צריכה להגן על הנכסים, היא צריכה, ובהחלט זאת גם משימה של חיל הים המצרי. ולגבי האזור הדרומי, לאפשר למצרים לשלוט בים האדום כדי להגן על נתיב השייט של תעלת סואץ. למצרים מאוד חשוב שהעסק של תעלת סואץ יעבוד, והיא לא רוצה שכל מיני משוגעים ישתלטו על אזוניות בדרך ויגרו לתבהלה שתמנע מספינות לעבור בתעלת סואץ, ולכן הם בנו באמת נמל ברז בנס, נכון? הם בנו נמל ברז בנס, והם גם בנו עוד נמל תובלה לוגיסטי בספג'ה. זה נכון. שניים מתוך שני נמלים אכן נבנו בים האדום, ודאי לא מול ישראל, לישראל אין שום צי באזור הזה, זה ודאי לא נגדנו. זה להגן על נתיב השייט בתעלת סואץ. אני מסיים את ההרצאה, מי שרוצה פרטים נוספים, יש לי אתר אינטרנט, זה הקישור אליו, כל מי שיקרא יוכל להחכים יותר ממה שאמרתי, ומי שרוצה ממש להחכים, אז רצוי שיקרא גם את ספרי מודיעין תלוש מהקרקע, וגם יגרום לי קצת הכנסות, זה לא מזיג אף פעם, ואני מודה לכם על הצפייה. תודה רבה, ושלום. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.